קוראים לי אורן מערוץ ריל סמודי, והיום אני הולכת לעשות לכם סרטון ייעוץ. ביקשתי מכם באינסטגרם לשלוח לי את השאלות שלכם, את הבקשות שלכם, בעצם את הבעיות שלכם, אולי נכון יותר להגיד, בהודעה פרטית. אני הולכת לענות היום על איזה 5 או 4, אני אנסה לענות על כמה שיותר, אבל זה באמת כאילו צריך להקדיש לכל בעיה זמן. אז אני ממש מתנצלת אם לא הספקתי לענות על הבעיה שלכם, ואם לא עניתי על הבעיה שלכם בסרטון, יש מצב שאני פשוט באמת לא יכולה לעזור לכם. אני גם רוצה לציין שאני לא עזרה מקצועית בשום דרך ובשום צורה, ואם אני מבקשת מכם לפנות לעזרה מקצועית, כנראה שיש סיבה. אז הבעיה הראשונה היא כזאת, אני חייבת ייעוץ. לפני בערך שבוע מישהי מהכיתה גרמה לכל החברות שלי להיות נגדי, עכשיו אף אחת מהן לא מדברת איתי. אז בעצם הדבר הראשון שאני רוצה להגיד לך זה שתהיי חזקה, זה ממש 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 טוב שיש לך תחביב שממלא אותך ועושה לך טוב. הדבר השני שאני רוצה להגיד לך, וגם לכל הבנות שיש להן בעיות עם חברות שלהן, כבר עשיתי על זה סרטון, זה שחברות לא אמורות לעשות לכם דברים מסריחים כאלה, באמת. חברות שלכם אמורות להיות חברות שלכם, אמור להיות כיף לכם ביחד. אתן אמורות לסמוך עליהן והן אמורות לסמוך עליכן. אז שחברות שלך יפסיקו לדבר איתך ככה סתם ויעשו לך משהו ממש ממש דוחה, זה לא בסדר, זה לא מגניב, ואת לא צריכה להיות חברה שלהם למען האמת. את לא צריכה אנשים מגעילים בחיים שלך. האמיני לי, מניסיון, שבשנייה שאת משחררת מהן והולכת ועושה את הדברים שלך, הן ירצו לחזור להיות חברות שלך, ואת כבר לא תרצי אותן יותר כי הן חרא. עכשיו, בנוגע לילדה מהכיתה שעשתה את כל זה ושהיא כאילו יזמה את כל זה, את צריכה להגיד גם להורים שלך וגם למורים שלך שזה קורה, ליועצת, למנהלת, למחנכת, למי שצריך להגיד תגידי, או תבקשי אפילו מההורים שלך שיגידו, כי ילדה לא צריכה להיות מסוגלת לעשות דברים כאלה, ילדה לא צריכה להיות בכוח לעשות חרם, זה פשוט הכי לא בסדר בעולם. היא צריכה ללמוד שמה שהיא עושה זה שגוי וזה לא בסדר, ואת לא צריכה לסבול מזה. ואני אומרת את זה לך, ואני אומרת את זה גם לכל הבנות שיש להן בעיות עם חברות, אתן לא צריכות לסבול מזה. מישהי אומרת פה שיש לה חבר, והיא הולכת כבר די הרבה זמן בתחושה שהיא צריכה להיפרד ממנו, אבל שאם היא תראה אותו עם מישהי אחרת בעצם, אז היא תקנה ותתחרט על זה. להיפרד ממנו או לא. אז קודם כל, אני רק מייעצת לכם, אתם לא צריכים לקחת את זה כמובן מאליו, ואם אורן אמרה, אז חייבים לעשות, כי אל תיתנו לי לשלוט לכם בחיים. גם אני עושה טעויות, אבל אני חושבת שאם את רוצה והולכת עם תחושה שאת רוצה להיפרד ממנו, תיפרדי ממנו, זה לא זה. את תמצאי מישהו הרבה יותר טוב, שאת באמת אוהבי אותו, ואת לא תרגישי כל הזמן שאת רוצה להיפרד ממנו. לא מרגישה שכל הזמן את הולכת עם התחושה הזאת והיא כבדה עלייך והיא מכבידה עלייך. אני חושבת שאת באמת צריכה לשחרר ממנו ולדעת שאת לא אמורה להרגיש ככה כשיש לך חבר, את באמת אמורה לאהוב אותו מכל הלב שלך, ואת פשוט צריכה להגיד לו בנימוס שאת ממש מצטערת, אבל זה כבר לא זה. מישהי אומרת פה שיש לה חבר קצת יותר מחודש, ולאחרונה היא שמה לב שהיא לא מוצאת ממש תכונות חיוביות בו. היא שמה לב שהוא מסנן אותה הרבה בטלפון ושהוא קר כלפי הסביבה, והיא לא ממש יודעת כבר מה היא מצאה בו. הוא אף פעם לא ניסה לקבוע איתה, למרות שכן כיף לה איתו, גם לפני שהם היו ביחד היה לה קראש עליו. תקשיבי, אני מצטערת שאני אומרת לך את זה, אבל תזרקי אותו! תזרקי אותו! הסמודיז צריכים חולצה שכתוב עליה תזרקי אותו, כי לא מגיע לך שחבר שלך יסנן אותך, זאת לא מערכת יחסים בריאה. אני יודעת שאת אוהבת אותו, אני מבינה את זה, גם לי היה חבר שהיה מסנן אותי, זרובבל. אל תהיי עם בן אדם שלא מתעניין בך, שלא רוצה אותך ושלא מתנהג אלייך יפה, אוי לסביבה, כאילו את אפילו לא רואה שהוא כאילו נחמד לאנשים אחרים. אני מבינה שכיף לך איתו, ואני מבינה שיש לך רגשות אליו, ואני יודעת שזה לא תמיד רציונלי, ולא תמיד אפשר כאילו להגיד טוב אז אני נפרדת ממנו. אבל אם אכפת לך מעצמך לטווח ארוך, אני אומרת לך, לא צריכה אותו בחיים שלך, יהיה מישהו שיתנהג אלייך הרבה יותר יפה מזה, ואת תהיי באמת מאושרת איתו, ואת תדעי למה את נמצאת איתו. אני אומרת לך את זה מניסיון. יש לי 2 חברות טובות שרבו, וכאילו הפכתי להיות באמצע. כל אחת אומרת לי שהשנייה רק איתי כי אין לה עם מי להיות, ואני רוצה להיות עם שתיהן כי שתיהן חברות טובות שלי. הן מנסות לגרום לי בכוח לבחור צד. מה לעשות? תגידי לשתיהן, את לא חלק מהמריבה הזאת, אם הן משלימות הן משלימות, אם הן לא משלימות הן לא משלימות, ואין לך שום עניין להיות חלק מהמריבה הזאת. ואם אחת מהן או שתיהן יגידו לך, את חייבת לבחור אחת מאיתנו, או שאנחנו מוותרות עלייך, אז הן לא חברות שלך. את לא צריכה לבחור צד, את לא צריכה להיות בקטע הזה בכלל. את יכולה להקשיב למה שיש אחת להגיד על השנייה, לא בקטע של ריחולים, אלא יותר בקטע של לנסות לעזור להם ולנסות להבין למה הן רבו, אבל באמת
באמת, אל תיכנסי לזה. תגידי להן, אני לא מוכנה להיכנס למריבות שלכן, המריבות שלכן הן המריבות שלכן, ואני לא הולכת לבחור צד. זהו, זה כל העצות שאני כזה יכולה ככה לאסוף ולתת היום. אם אתם אוהבים את הסוג הזה של הסרטונים, אז שוב פעם, אל תשכחו להירשם עליי לאינסטגרם, וגם בבקשה תגיבו לי למטה אם אתם אוהבים את זה ואם אתם רוצים שנמשיך עם זה, כי בסך הכל הסרטונים האלה הם בשבילכם, ואם זה לא מעניין אתכם, אז אין מה לעשות את זה יותר. אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, אל תשכחו להירשם לערוץ כדי לראות עוד סרטונים וללחוץ על הפעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!